אני רוצה לעלות ולהזמין את מיכל חתואל רדושיצקי. אני אגיד שדוקטור מיכל חתואל היא עמיתת מחקר במכון ומרצה באוניברסיטת תל אביב. מיכל גם היא הייתה בעבר חוקרת בתוכנית ניובאואר. במסגרת המחקרים שלה מיכל מתמקדת בין היתר במעמדה של ישראל בזירה הבינלאומית, באום, בארגוני חברה אזרחית בינלאומיים, ביחסי ישראל ארצות הברית וביהדות התפוצות. במסגרת ההרצאה שלה, מיכל תיתן לנו טעימה קטנה מבין ההבנות שיש לה במאמר בתוך הקובץ שלנו, והמאמר שלה נקרא ביטחון לאומי ופעילות החברה האזרחית בזירה הבינלאומית. בבקשה מיכל. טוב, תודה. שומעים אותי? שומעים אותי את זה? כן. אז אני אענה לאתגר ואני לא אעמוד מאחורי הפודיום. אז תודה לכרמית ולברה גם על ההצגה וגם על הערב הזה שהתגנתם. לא עובד? לא עובד? עובד? טוב, לעצור את הטיימר. זה הכי חשוב. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו גם שומעים אותי. טוב, אז המחקר שלי, כפי שהוצג, עוסק בכוח אזרחי, והטענה המרכזית שלי היא שהיום בזירה הבינלאומית, גם שחקנים אזרחיים כמוכם וכמוני משפיעים על תהליכי קבלת החלטות ועל דינמיקה. בכלל של כל מיני פעילויות שקורות בזירה הבינלאומית. אני אתחבר קצת לדברים של חברת הכנסת סתיו שפיר. בדבריי, איך בעצם הגעתי לנושא הזה של כוח אזרחי בעידן הנוכחי, וכדי לבדוק את זה אני בחרתי במועצת זכויות האדם של האום. לפני שאני אגיע לזה אני אסביר איך אני רואה את מצבה של ישראל בזירה הבינלאומית כחוקרת ממדעי המדינה. הגישה שאני באה ממנה, אודי אמר בכל זאת שאנחנו פה גם קצת מהאקדמיה, והצעירים יותר במכון באמת באים מהאקדמיה פחות מהשטח, אז הגישה שאני חוקרת מתוכה היא גישה קונסטרוקטיביסטית במדעי המדינה, ואני מסתכלת בעיקר על תיאוריות שנקראות תיאוריות מה-English School, שבעצם רואים את הזירה הבינלאומית, רואים מדינות לצורך העניין, כמו כיתה של תלמידים. יהיה את החזק, ויהיה את המופרע, ויהיה מי שהולך בתלם, ומי ששייך למועדון, ומי שלא שייך למועדון. ובתוך הדבר הזה אנחנו מפרידים בין מערכת בינלאומית לבין חברה בינלאומית. ובעצם מה שאני אומרת זה שאם הזירה הבינלאומית מחולקת לכל מיני מועדונים של חברות או של מדינות, ישראל רואה את עצמה כשייכת למועדון המאוד יוקרתי, מאוד אקסקלוסיבי של מדינות דמוקרטיות, נאורות, מתקדמות, מערביות, ובגלל זה, או לפחות חלק, יכול להיות שיש גם אנטישמיות, אבל בגלל זה אנחנו כל הזמן תחת זכוכית מגדלת בעצם. וכל הזמן בודקים אותנו. למה? כי אנחנו, בניגוד לאמירה של All men were created equal, שזה גם אמירה קצת שוביניסטית, אבל זו אמירה מקובלת, Not all states were created equal. כלומר, יש מדינות שוות ויש קצת פחות שוות. ומה שמותר לארצות הברית, לא מותר לישראל, בטח מדינת ישראל שכל כך רוצה להיכנס לאותו מועדון של מדינות אקסקלוסיביות, או מועדון אקסקלוסיבי של מדינות דמוקרטיות, נאורות, ליברליות וכן הלאה, היא צריכה לעמוד בסטנדרטים מסוימים. אז יכול להיות שטראמפ בכניסה לארצות הברית מפריד בין נשים והתינוקות שלהם, ישראל לא יכולה לפעול לפי אמות מידה כאלה. בטח לא שיש לנו סכסוך ישראלי-פלסטיני, ושאנחנו כובשים שטחים, ואנחנו בעצם לא עומדים בדרישות, לא יודעת אם דרישות הסף, היום גם הדרישות משתנות, אפרופו מה שקורה באירופה, אבל אנחנו כל הזמן תחת זכוכית מגדלת, וההתנהגות שלנו כל הזמן סותרת את הקודים שאנחנו אמורים להיות, לעקוב אחריהם כדי להיות באותו מועדון. עכשיו סוריה, מה אכפת לה? היא לא רוצה להיות במועדון הזה, צפון קוריאה, איראן, זה לא מעניין אותם. ושוב, ארצות הברית היא כבר עמוק בתוך המועדון. אז בגלל זה אנחנו כל הזמן נמצאים במקום שאנחנו צריכים להוכיח את עצמנו. אנחנו פגיעים
יותר לדבר הזה שאני מתייחסת אליו, כוח אזרחי. אוקיי, אז עד עכשיו נתתי את איך ישראל נראית, ועכשיו אני אעבור למחקר עצמו שמתייחס לגוף בתוך האום, שבטח שמעתם עליו, מועצת זכויות האדם. זה גוף שהזרקור על ישראל כל הזמן נמצא שם, ואפרופו, לא יודעת, אנטישמיות או כל מיני טיעונים אחרים שנשמע, הגוף הזה הוא באמת מוטה. כלומר, ב-DNA שלו, הגוף הזה הוא מוטה נגד ישראל. למה? הגוף הזה נפגש 3 פעמים בשנה במליאה, פקל. כלומר, כל כמה חודשים נפגשים, דנים, וזה קבוע לפי הפרוטוקול, דנים ב10 סעיפים, agenda items. כל הסעיפים מתייחסים לכל מיני נושאים מנהליים של הארגון וכן הלאה, כל מיני עבירות, אז הכל הגוף דן בזכויות אדם, אז כל מיני עבירות של זכויות אדם שמתקיימות בכל מיני מקומות בעולם, אבל יש סעיף אחד, שהוא נקרא סעיף 7, שזה הסעיף היחיד שמתייחס לסכסוך מסוים ולמדינה מסוימת. כלומר, אין מצב שהמועצה לזכויות אדם מתכנסת, והנושא הישראלי לא עולה לדיון. עכשיו, זה דבר אחד. דבר שני שבחרתי, הסיבה השנייה שבחרתי להסתכל על הגוף הזה, זה בגלל שהגוף הזה נותן הרבה מקום לאזרחים. כלומר, בתוך התקנון של הגוף הזה, יש מקום, יש מספר דקות שדיפלומטים יכולים לדבר, מספר דקות שאזרחים יכולים לדבר. כלומר, הגוף הזה ממש נסמך על האינפוטים של אזרחים, אזרחים רגילים כמוכם וכמוני. מה שאני מצאתי זה שבתוך השלוש התכנסויות, כאמור, כמו שקרמית אמרה, המחקר הזה נעשה ב-2017, אני הסתכלתי על 2016, כמה תצהירים הגישו גופי חברה אזרחית באופן כללי? 530. 530 פעמים גופי חברה אזרחית באו והציגו כל מיני הצהרות, עובדות בפני הגוף הזה. כמה מתוכם התייחסו לישראל? 500 מתוך 530? לא, 53. 53, 10% התייחסו לישראל, לא נורא, אוקיי. עכשיו הסתכלתי מה הם אמרו. אולי כל התצהירים האלה אמרו כמה מדינת ישראל היא בעצם שומרת חוק. אז מתוך הקבוצה הזאת, רק 13% בעצם באו וטענו בעד מדינת ישראל, כל השאר ביקרו. על מה הם ביקרו, איזה נושאים? על הכיבוש, על השפעות של הכיבוש על ילדים, על מדיניות ההריסה של ישראל בשטחי C, ובעיקר על נושאים של עצירים ביטחוניים פלסטינים, תנאי כלא וכן הלאה. עכשיו, לגוף הזה, אין מדיניות. עכשיו, הגוף הזה, 47 מדינות. טוב, יש לי 2 דקות, אחר כך. אני אגיע למסקנות. מה שהמאמר מראה, ומה שבעצם, שוב, למה בחרתי גם את מועצת הביטחון וגם ישראל בתוך הסיפור הזה, זה כדי להגיע למסקנות הבאות, או בעקבות המחקר הגעתי למסקנות הבאות. דבר ראשון, אנחנו רואים בגוף הזה באופן ספציפי, אבל אני מניחה שזה גם אינדיקטור לגופים אחרים, שהכוח האזרחי פה הוא מרכיב מאוד מאוד חשוב. כלומר, זה גוף שמסתמך ורוצה את הפידבק של האזרחים. דבר שני, זה שהאזרחים, אותם גופים של חברה אזרחית, יודעים טוב מאוד למנף את המצב הזה ולהיכנס לסדקים, והם צריכים את האינפוט שלהם. דבר שלישי, זה שהגופים האלה הם ממש מקצועיים. זה לא שמום, וזה לא אנשים של לא מבינים ורק מסיתים נגד ישראל. התצירים האלה הם באים עם סטטיסטיקות, הם מגובים במחקר, הם עושים עבודה מאוד רצינית. ובמקום הזה מדינת ישראל לא נותנת פייט. וזה המסקנה הרביעית והאחרונה. תמיד אומרים לנו פה שאם אין לנו המלצות למדיניות אז לא לפרסם. אז פה בא המקום של מדינת ישראל.
ומדינת ישראל משאירה וקום במקום הזה של הכוח אזרחי. ומה שאנחנו צריכים לעשות לאור כל התצירים הבעייתיים האלה על מדינת ישראל, זה לבוא ולתקן את הליקויים, ולהראות שתיקנו, ולהגיד את זה גם באותם פורומים. וזהו, יש לי אפילו 43 שניות. תודה.